ואתה כדי להיות יותר חזק, תגיד שגם אתה צודק. כאילו, אל תגיד גם, אני אקרס את החלש. כאילו, אתה תציג עמדה שאני אומר שזה גם, ואתה אומר שזה רק. הרבה יותר קשה להגן על הרק מאשר על הגם. כי במשחק של הגדרות, להגיד רק זה מאוד בעייתי. עכשיו תתרכז, בעיקרון, מה שאתה צריך, קודם כל, אינסטנקטיבית, אם תגיד רק אני, נכנסת לבעיה. הרבה יותר קשה להגן על רק מאשר על גם. כי זה סובייקטיבי, כי זה הכל סובייקטיבי. אז מה אתה יכול להגן על זה? עכשיו תראה, איך אתה יכול להרגיש יותר חזק מאחרים? אז קודם כל, זה אומר, אל תצפה להיות חזק, מה אני גוזר מזה? אל תצפה להיות חזק באופן מוחלט. אם אתה תגיד, אני רוצה להיות בטוח שאני צודק, עבוד לך. אם תגיד, אני רוצה להיות בטוח שגם אני צודק, נהיה לך הרבה מאוד כוח. תמיד הכוונה, אם אתה אומר לו, אני רוצה להיות בטוח שאני צודק, אין אפשרות, אני יותר חלש. אם אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח שגם אני צודק, תראי הרבה יותר חזק, כי גם אתה צודק, זאת האמת. עכשיו, ככל שמה שאתה אומר זה יותר קרוב לאמת, ככה הרבה יותר אתה מרגיש יותר חזק. אבל אם אתה מרגיש חלש, זה אומר שאתה חושב שאתה משקר. אם אתה מרגיש חלש, זה אומר שאתה חושב שאתה משקר. אם אתה חושב שאתה אומר את האמת, אתה מרגיש יותר חזק. כן, שאני לא בטוח בעצם באמת שלי. בצורה שאתה תופס את הסיטואציה, כמו לדוגמה, אם אתה חושב שרק אתה צודק, בעצם אתה חושב, בתת מודע שלך אתה חושב שאתה משקר, ולכן אין לך ביטחון במה שאתה אומר. עכשיו, בעיקרון, אני אתן לך עכשיו עוד איזה רעיון. כשמישהו אומר משהו, ואתה רוצה לנצח אותו, לדוגמה, בחורה אומרת לך, לא רוצה אותך נניח, ואתה רוצה לנצח אותה, אומרת שלא לך, את כן רוצה אותי. כאילו באתי להגיד שזה בכל תחום, בכל ויכוח, אוקיי? הרעיון הוא פשוט, הרעיון הוא, הלקוח אומר לא רוצה לקנות ואתה רוצה שהוא יקנה, זה תמיד זה סוג של ויכוח. הרעיון הוא פשוט, הרעיון הוא זה להבין אותו, להבין למה מה שהוא אומר זה נכון, ואז להסתיר את השורשים של מה שהוא אומר, בצורה מניפולטיבית. אבל אם אתה רוצה להרגיש עליונות על מישהו, פשוט תחנוק לו את השורשים. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? זאת אומרת שלפעמים בן אדם אומר משהו שהוא גם נכון, והוא לא מבין למה מה שהוא אומר זה גם נכון. עכשיו אתה יודע למה, אתה צריך לדעת למה מה שהוא אומר זה גם נכון, וכל פעם שהוא מתקרב לאזור הזה, לדחוף אותו משם. ולהרביץ לו. וכל פעם שהוא מנסה לגשת לבלון חמצן, לדחוף אותו משם. עכשיו הוא לא יודע איפה הכתובת. זה מה שאני עושה, זה מה שאני נגיד עושה עם אנשים. נגיד שאני עושה עם אנשים, אני עושה את זה מסיבות אחרות, כי אני רוצה לגרום להם להתאמת עם עצמם וכו' וכו', אבל בכל מקרה נגיד שאני מתווכח עם בן אדם, אני נוקט עמדה. הוא עכשיו מנסה להגן על העמדה שלו. עכשיו, אני יודע מתי אני אפול. אני יודע איזה טענה הוא יכול להביא לי. עכשיו, אני יודע איזה טענות יובילו אותו לטענה שהוא יכול לנצח אותי. ולכן כל פעם שהוא מתקרב לאזור שבו הוא יכול להכניע את מה שאני אומר, נניח שהוא משקר אותו, מתחמן אותו, דוחף אותו, מזיז אותו, משהו כאלה, או בראש אני שותה לו הנחות יסוד שהם הרחיקו אותו מלהבין למה הוא צודק. למה? כדי שהוא יצטרך להתאמץ עוד יותר לגלות מה האמת. זאת אומרת, הרעיון פשוט, מישהו בא בטענה, תנסה להבין למה מה שהוא אומר זה נכון, אז תחתוך את זה, לדוגמה. נגיד לקוח אומר, אני לא רוצה לקנות את המוצר כי זה, אני לא רוצה לקנות את המוצר. ובוא נניח שאתה מבין שלא כדאי לקנות את המוצר, מהיבט מסוים. מהטענה שלו. לא, מהיבט מסוים. למה שלא יהיה לו כדאי לקנות את המוצר? כי המוצר יקר, נניח. נניח שהוא לא יודע, נניח שהוא לא מבין למה הוא לא רוצה לקנות את המוצר. נניח שהוא לא מבין למה, אבל אתה מבין, הסיבה שהוא לא רוצה זה כי הוא לא באמת צריך את זה, נניח. והוא לא יודע למה, אבל למה אתה לא רוצה לקנות את זה? לא יודע, לא רוצה. עכשיו, אתה יודע שהוא לא רוצה לקנות את זה כי הוא לא צריך את זה. מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק, אוקיי, מה מקור הכוח שלו? המחשבה שאומרת, לא קונים את מה שלא צריכים. ולכן כשאתה מדבר איתו, תיזהר מאוד לא להכניס משהו שיזכיר לו שמה שלא צריכים לא קונים. אתה מבין? וכל פעם אם הוא אומר משהו שמוביל שם בצורה, משהו שיכול לעשות אסוציאציה למחשבה הזאת, תעיף אותו משם. ואז בעצם אתה יכול להגיד לו, לא נכון, לא נכון, אתה כן צריך לקנות את זה. וכל פעם שהוא מתחיל להתקרב לשורש, שגורם לו להיות צודק, אתה מזיז אותו, מסית אותו על איזה צד. או שאתה אפילו מראש שותה לו מחשבה הפוכה. כמו לדוגמה, נגיד שאתה חושב
שהוא לא רוצה לקנות את המוצר, כי לא צריך לקנות את מה שלא ייתן תועלת. איך אתה מראש, ואתה יודע שזה מקור הכוח שלו מולך, אז אתה מראש מכניס לו מחשבה הפוכה, שאומרת, קונים כי רוצים, לא כי צריכים. חוץ לשכל. לא, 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 זה לא מחוץ לשכל, זה בשכל. למה? קונים כי רוצים, אתה יודע למה תקנה? כדי להראות שיש לך, כדי שיהיה, כדי שתהיה לך את האופציה. אתה מראש מכניס לו שכלים שהם מנוגדים לשורש להתנגדות שלו מולך. כן, אבל הוא מאוד שכתי. ואתה לא אומר לו את זה, אתה עושה את זה, אתה עושה בצורה עקיפה, אתה רואה את ההוא? תראה איזה כיף לו, יש לו כל מה שהוא רוצה. גם אם הוא לא צריך את זה, יש לו את זה, כי אם ירצה יהיה לו. אז אתה כאילו דרך זה דוחף לו שכל שאומר, תקשיב, תקנה את זה גם אם אתה לא צריך כדי שיהיה לך. כי אתה יודע שעיקר ההתנגדות שלו מולך זה שהוא לא רוצה, הוא לא רוצה לקנות את זה כי הוא לא צריך, כי הוא לא חושב שהוא צריך את זה. אבל זה יפה מה שאתה עושה פה, כי מה שאני קלטתי, כאילו אתה דרך ההסבר שלך, אתה כאילו חותך לו את מידת הניצחון. כאילו זה איך זה שהוא יבין את זה, איך זה שהוא יבין איך... אבל ברור, אבל... הוא יבין אותו, אבל זה יבין אותו, זה בכלל לא יכול לנצח אותו. אבל אמרתי לו בלק התחילה, אל תחשוב שרק אתה צודק. אמרתי לו את זה בלק התחילה. לא, אבל זה עצם זה שנסה להבין. אתה צריך לראות את הסכמה, נכון. אתה צריך לראות את הסכמה מאין הבדל בין יש להם, עד אליו ועד אליך. אז אתה תוכל לשלוט בו יותר ממה שהוא שולט בעצמו. עוד פעם, אם לך לא ברור משהו לגבי היריב שלך, אתה מתחיל לפחד. אבל אם אתה יודע עליו הכל, אתה יודע למה הוא חושב, מה הוא רוצה, מאיפה זה בא, מה השורשים, מה היתרונות, מה החסרונות, אתה יכול לתמרן אותו. אני חושב שאני דיברתי, אבל יותר השאלה היא לגבי הדומיננטיות. כי הוא... אני דומיננטי שאתה. ברמה האישית. אני רואה לגבי שאני כן רואה את כל הפרספקטיבות. אני רואה את הפרספקטיבה שלו, אני רואה עוד זוויות, אבל הוא לא, הוא רואה רק את הפרספקטיבה שלו, כי הוא חושב, הוא כאילו לא חושב יותר מדי. לא, הוא מאמין פנים שהוא לא. כן, הוא מאיפה שהוא זורם עם עצמו, והוא נוקט עמדה, מה שנקרא. אז אני שואל את הסיטואציה כזאת, איך אפשר לנצח אותו? אתה בהתחלה שאלת איך אתה יכול להרגיש עליונות. אתה שאלת איך אתה יכול להרגיש מול עצמך תחושה, אמת? לא שאלת איך לנצח אותו. אתה שאלת איך אתה מול עצמך יכול להרגיש בנוח עם העמדה שלך מול העמדה של ההוא שזה דבר. אתה יודע שאתה פשוט יודע מה האמת שמסתתרת מאחורי הדברים שלו, אז אתה לא נלחץ עליו. עכשיו אתה שואל שאלה אחרת, איך אתה יכול לנצח אותו? עכשיו איך אתה יכול לנצח אותו מבחינה פורמלית, איך אתה יכול לגרום לו להודות שניצחת אותו? אתה יכול לך לנצח אותו והוא לא יודע שניצחת אותו. אולי המטרה זה להביא אותו לשיתוף פעולה. אז בוא ניתן לך נקודה למחשבה איך אפשר לגרום למישהו להודות שניצחת אותו. אז מה עושים? מתחילים הפוך. למה שבן אדם לא ירצה להודות שניצחת אותו? כי זה יגרום לו להרגיש רע. עכשיו גם אם תוכיח לו שאתה ניצחת אותו, גם אם תוכיח לו שאתה ניצחת אותו, עדיין הוא לא רוצה להודות שניצחת אותו, כי זה יגרום לו להרגיש רע. לכן מה שאתה צריך לעשות, זה לגרום לו להרגיש יותר רע, מכך שהוא לא יודע שניצחת אותו. איך עושים את זה? על ידי שמכניסים אותו לפרדוקס עם עצמו, ביחס למה שהוא אומר, שיגרום לו להרגיש כל כך רע, שרק כדי לברוח מהפרדוקס הוא תתחיל אתה צודק. הבנת? היה אחד שאמר שאו שיש או שאין, או שיש או שאין, אולי יש אולי אין, אבל או שיש או שאין. ואני רציתי להכניע אותו, אני רציתי לגרום להגיד וואלה אתה צודק, נכון, אין הבדל בין שניים, לא יודע כלום. מה עשיתי? דיברתי איתו, אתה אומר שיש, אולי אין, אולי יש, לא משנה, סיפור שלם. אז הוא נכנס לפרדוקס עם עצמו שהוא כבר מבלבל, יש, אין, אין, יש,